מה שבטוח ביממה הזאת, עדיף לכם לא לעבור סתם ליד המלון של ג'סטין ביבר בתל אביב. בחוץ בלגן גדול. אבל בחניון התת-קרקעי של המלון, סמוך לחצות אמש, מעריצה אחת בעלת תושייה, מסתננת פנימה ולא מאמינה בעצמה שהיא מול הכוכב שהיא מעריצה. ועוד בחוץ, ככה, היא פנים אל פנים מול ביבר בז'קט לבן על חולצה שחורה, נכנס לרכב שיקח אותו לסיבוב לילי בתל אביב. כבר כשהוא מתיישב, אוטומטית הוא מוריד את הראש, נועל פפרצי כדי שלא יצלמו אותו. אלה החיים של ג'סטין ביבר, הרבה יתרונות, אבל גם זה. זה מה שרואים הצלמים שרואים אותו שניות אחרי גוהר כך על רצפת הרכב. לא ברור אם האורחים הרגילים במלון דן ציפו לבלגן הזה מתחת למלון שלהם. למשל, מעריצות שנשארו לישון את הלילה. אפילו כשהרקדנים של ביבר מגיעים, הם מגלים שהישראליות יודעות את שמותיהם בעל פה. לא כולם שולחים את הילדים לבד. למשל, אבא ואימא שקנו לילדות בנות 13 ו-15 כרטיסים למתחם הגולדן רינג, וזו לא פעם ראשונה. אימא מכירה שירים של ג'סטין? ברור. ברור. כן, אני שומעת בבית, מאוד מפרגנת. היינו לפני כמה חודשים בברצלונה, בהופעה של ג'סטין ביבר, ועכשיו הוא מגיע לישראל, היינו פה אתמול, היום ומחר. ראיתי שגם אבא פה תומך מאחורה, יושב שם. היי, מה העניינים? היי, בסדר גמור, תודה. וזה עוד לא נתקלתי, אבא שמגיע ככה עם שתי הבנות, מפרגן? כן, לפרגן למעריצות של ג'סטין ביבר, מתרגשות. בכנס של כמה יצאת עם כל הכרטיסים? די הרבה. היורו ירד הרבה, אז שווה. שווה לטייל בעולם. אופיר בת 14 מקריית גת לא מתכננת ללכת לבית ספר היום, וגם מחר יהיה קשה. ומה תעשי אם הוא לא יעצור פה? אני נורא אתבאס, כי כאילו גם הגעתי אתמול וגם היום, ואנחנו מחכים לו כבר מלא מלא מהזמן. אנחנו מקווים נורא שהוא יעצור פה. אנחנו הכי לא מחכות פה בשביל תמונה, אנחנו רק רוצות לדבר איתו ולהגיד לו כמה אנחנו מעריכות אותו בתור בן אדם, וכמה אנחנו אוהבות אותו, על כל הדברים שהוא עשה בשבילנו. אנחנו פשוט מעריצות אותו ברמה מטורפת. מה הוא עשה בשבילכן? אין, כאילו, הוא פשוט עוזר לי בשירים שלו בכל דרך אפשרית שהיו. תמיד, תמיד השירים שלו היו איתי לאורך כל החיים שלי בערך. אני נורא, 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 נורא גאה בשינוי שהוא עשה במהלך הזמן. כל ההתנהגויות שהיו לו וכל הדברים האלה, אז שהוא יתגבר על זה והוא נהיה אדם הרבה יותר טוב. למרות שעדיין מוצאים אותו כאדם רע, הוא הכי לא. אלא שהמעריצות האלה ראו בעיקר את המזוודות של הכוכב מגיעות. איפה היה ביבר? הוא נחת כאן ב-10, במטוס הפרטי שלו. אלה התמונות מבפנים, לא רע להיות רוקסטאר, יש מקום להתמתח גם בלי לקום למעברים, אפשר גם לישון על מיטה אמיתית, יש דיילת פרטית. ביבר לא נדרש לעבור בכל השרשרת המוכרת בכניסה לארץ בנתב"ג, והמשיך עם הרכב הישר ממסלול הנחיתה למלון. בעוד המהומה בחוץ, מה הוא עשה, ביררנו לכם. אחרי כשעה בסוויטה המלכותית הוא ירד לבריכה, עשה שחייה לילית, ביקר בג'קוזי ובסאונה. כאסטרטגיית הטעיה שוריינו לפחות 5 מסעדות, וגם מועדונים תל אביביים קיבלו התראה וביקורים מקדימים מצוות הביטחון שהכוכב מגיע לאכול ולבלות. אבל אנשיו של ביבר החלו לזרום בלילה למסעדת אריה של השף גיא גמזו. מנהלו האישי הגיע והרקדנים. רק הכוכב שהיה בדרך והבין שהפפרצי בכל מקום, החליט לוותר על מתאבן של תקרית עם הצלמים וחזר לסוויטה לאכול רום סרוויס. גם הבוקר הוא העדיף להישאר בסוויטה, הוא אכל בה את ארוחת הבוקר שלו ויצא להשתזף על המרפסת שצופה אל קו החוף של תל אביב. הצלם של פי פלוס מוטי לבטון מכיר היטב את הזווית שכל כוכב שמגיע לכאן מתקשה להישאר אליה אדיש, וכך הקעקועים של ביבר הצטלמו פוטוגניים במיוחד מלמעלה. גם מאחורי הקלעים במופע היום מחכה לביבר ג'קוזי, הוא הובא במיוחד עם הציוד של ההפקה לארץ, יומיים לפני כבר חומם לטמפרטורה הנכונה, בלי טלטלים של אף אחד אחר בצנרת, ג'קוזי פרטי לגמרי,
ביבר ביקש גם חירופרק צמוד, אגב כואב לו, אולי מכל ההתכופפות הזו מצלמי הפפרצי. מגרש כדורגל שוריין לו במיוחד בצהריים לבקשת אנשיו, אבל בסוף ביבר פשוט יצא מהמלון. במתחם חוות רונית בשרון המתין לו מסוק שלקח אותו לסיור זריז בנופי ישראל בלי להתחכך באף מעריצה, רק אחת שזכתה להיות מלכת הכיתה, ביתה של הדוגמנית מיכאלה ברקו ואיש העסקים רון צוקרמן, שותף עסקי של מנהלו של ביבר, סקוטר בראון. הם צולמו כך ליד המסוק, דו-מנועי, עם שני טייסים. בכל זאת, ביבר זה ביבר, ולא לוקחים סיכונים. המעריצות ימשיכו לחכות לו הערב בפארק לדבר החשוב באמת, ההופעה.